תיכוני חי עם דוד שי, ים תיכוני חי עם דוד שי. ערב טוב לכל הצופים בבית, אנחנו היום סוף סוף יוצאים לדרך עם התוכנית החדשה, תוכנית הבכורה של ים תיכוני חי, בשידור חי בערוץ המקומי. אז קודם כל יש לכם שתי סיבות טובות להישאר עמנו הערב, גם בגלל האומן שנמצא איתנו כאן ומיד נציג אותו בפניכם, וגם בגלל שסוף סוף אתם רואים אותי ולא רק שומעים אותי מעל גלי היתר. טוב, אז מה הולך לקרות במהלך התוכנית הערב ובכלל מהי התוכנית ים תיכוני חי? אנחנו ניפגש כאן בכל יום רביעי בשעה 8:30, נארח זמרים ים תיכוניים שישוחחו גם איתי וגם איתכם. נשמע אותם שרים ולאחר מכן גם אתם תוכלו לטלפן לאולפן ולהציג את שאלותיכם. וכאן המקום לומר לכם את מספר הטלפון שלנו כאן באולפן, אז רשמו אותו לפניכם באזור חיוג 04-8771-710. זהו המספר שלנו כאן באולפן לכל השאלות שלכם. ועוד דבר אחד חשוב שגם היום ובכלל בכל יום רביעי, כמו ברדיו, נעשה הפתעת יום הולדת 1 או 2 ככל שיותר לנו הזמן. ואני חושב שדיברתי מספיק, אז אפשר כבר לעבור ולהציג את האומן הראשון שלנו בתוכנית. ערב טוב לפיני חדד. ערב טוב דוד. מה שלומך? בסדר, תודה. אז ראשית כל תאמר משהו לרגל התוכנית החדשה. טוב, לאחל הרבה הצלחות בכלל לכל הערוץ ולך בתוכנית שלך. תודה. ושתצליח וכמה שיותר למעלה. אתה היית בטלוויזיה יותר ממני. כן. תגיד לי פיני, מאז הלהיט שלך לא לבד, אתה בעצם לא לבד. לא לבד, נשוי. לא לבד. ועם המוסיקה לא לבד. כרגיל ממשיכים